איפשהו במדבר מדיין. חותני היקר, יתרו, או חובב, או whatever. כן, מוישלה. זה בדיוק כמו שאמרתי לך. הנה מלאך השם בלבת אש מתוך הסנה. סנה? מה זה סנה? דבר עברית! והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו עוקל. והסנה איננו עוקל? משה, כמה פעמים אמרתי לך לא לאכול מן הקקטוסים הפסיכיאקטיביים האלה? מצוין, שניכם עושים אשטנגה יוגה ואני עובד כמו פרט. כל יום אותו הדבר, ותעבונה ותדלנה ותמלנה את רעתים להשקות צאן אביהן. ציפור, מה את עושה כאן באור השמש לבושה ככה? נמאס לי מהחיים האלו. אני לא רוצה לא להשקות את הבקר ולא את הצאן שלך יותר. אני רוצה קריירה. כמה מה? קריירה. מה תעשי, רעייתי? רוצה להיות תרופה? עורכת דין? אני רוצה להיות... אני רוצה להיות... מוהל! וחזנית לקבלת שבת. וכך נולד הרעיון של דרכי נועם. ויקרא עליהם אלוקים מתוך הסנה ויאמר, של נעלכם מעל רגליכם, כי המקום אשר אתם עומדים עליו אדמת קודש הוא. תודה לאל, העקבים האלה הורגים אותי. וידבר השם אל משה לאמור, צב את בני ובנות. צב את בני ובנות דרכי נועם, ואמרת עליהם, ועשו להם מסיבת פורים. יש! פעם אחת בשנה יראה כל זכורך, ונקובך. די כבר, יראה כולם את פני חבריכם במסיבת המסיבות, מסיבת פורים של קהילת דרכי נועם. דיסקו פיבר. מתי זה יהיה? ביום ה' ה-13 למרץ, בשעה 9 בערב. איפה זה? במקום אשר הרקע, בבית של סיגלית ודובי, שושנת העמקים 1. ותבוכם מחופשים ומחופשות, כמו דמויות מן התנ"ך, כי זאת התמה של השנה, מן התנ"ך, חי, צומח ודומם. אז נראה את כולכם במוצאי תענית אסתר, ב9 בערב. פורים שמח לכולם!